גבר הולך לאיבוד דרך מרפסת בין שיחי השרף ומתנדנד שהרוח נכנסת הוא נעזר הוא נושב בסתר אל תהי כועסת מסרים מתרגשת תבוא אליו, לפעמים הוא נרגש אתמול יש לו דרכים משונות, את אוהבת אותו יש לו דרכים משונות, את אוהבת אותו אוהבת שרית, מה? שר טוב גבר עוזב לפעמים, דרך מרפסת מזמזם שיר ישן נפצע באורפו מהעץ השסק נצבט בשושן בוץ דבק בעקביו אל תהי כועסת ומאוהב הוא בא אלייך לפעמים הוא נרגש בו יש לו דרכים משונות לומר לך שהוא אוהב יש לו דרכים משונות לומר לך שהוא אוהב תודה רבה שלום. מה שמך? אלקנה. אלקנה. אני התלבטתי אם להסתובב בהתחלה, כי בטח אמרו לך שאתה שר כמו... עופר לוי. אביב? כן. איזה הפתעה. היה מאוד ברור אגב. כן. ואז אמרתי, אבל יש לך יכולות מטורפות, הקול שלך חזק, ברור. היו לך שם רגעים שצמררת אותי, הגעת לגבהים מטורפים. תודה. ו... אנחנו נעבוד על זה שאתה לא תשמע כמו עופר לוי, שאתה תשמע כמו אלקנה. ואני רוצה אותך איתי בנבחרת. אתה חייב להיות איתי. תגיד לי משהו... אני שנייה רק רוצה משהו להגיד. אה, אוקיי, סליחה. קודם כל, יש לך קול בעיניי מדהים. למה לא הסתובבת? למה? כי האמת, הייתי פעם ראשונה בחיי, נראה לי לא אגואיסט. כי אין לי איתך מה האמת לעשות איתך. זה נשמע נורא ערבי, מאוד כהה. מאוד אהבתי את זה, היה שם הרבה עולמות בתוכו. ואת האמת, פרגנתי לשרית ולשלומי, כי איתם אתה יכול להגיע בה יותר רחוק ממני, ודווקא אני מרגיש עם עצמי מאוד כזה אציל נפש. יש לי שאלה חשובה. אבל נגיד אם הייתי מסתובב, היית הולך איתי? את האמת? כן, רק את האמת. וואלה, לא. וואלה, לא. תגיד, זה כיפה או שתסרוקת? תסרוקת, איזה. אתה רואה שאני ואתה לא משדרים. איך אתה מתחזק את הסיפור הזה? קרמים, והבלגנים, והכל. קרמים? קרמים גדול. טיפוח, זה אחלה, זה יפה, אני בעד. עכשיו צריכים כאילו לבחור, אם אתה מגיע, אתה בחרת. אז רגע, רגע, אני... שרית. הופה! איזה כיף לי. וואו, באמת מריח נהדר, חבל על הזמן. איפה הכפיים?